היום הרעיון היומי לעסוק בעקבות מעשה שהגיע אליי, סיפור לא נעים, והוא אדם שנקרא שומר תורה ומצוות, בן אדם שיש לו 8 ילדים, קם ביום בהיר ומחליט לגרש את אשתו. בלי מריבות, בלי כלום, נפרדים יפה. מה קרה? הוא אומר שנגמרה האהבה. מילים, אבל אם נתבונן במילים, נראה שכבר חז"ל מלמדים אותנו שאין כזה דבר נגמרה האהבה באהבה אמיתית. ולמה? כי חז"ל במשנה באבות כותבים שיש 2 סוגי אהבות. יש אהבה שהיא תלויה בדבר. בטל הדבר, בטלה האהבה. אהבה שהיא לא תלויה בדבר, היא קיימת לעולם. זה אומר, אותו אדם לא אהב את אשתו כל הזמן, אבל ראינו שכן. הוא אמר לה אני אוהב אותך, הוא אמר לה כל מיני דברים, הוא אמר לה כל מיני מילים יפות. זה רק מילים. את מי הוא בעצם אהב? אז כולם מכירים את השאלה הידועה, האם הדייג אוהב דגים או לא אוהב דגים. כולם יגידו במחשבה ראשונית שהדייג אוהב את הדגים. אז אם הוא אוהב את הדגים, הוא לא היה הורג אותם, הוא לא היה מוציא אותם מהמים, חותך אותם, מוכר אותם. הוא אוהב את מה שהדגים מביאים לו, את הפרנסה, את הכסף, את האוכל, לאכול דגים, זה הוא אוהב. אותו דבר הרבה פעמים בן אדם, הוא לא באמת אוהב את אשתו, הוא אוהב את מה שהיא מביאה לו, את הסיפוקים שהיא מספקת לו, את הרגשות שהרבה פעמים הבן אדם אוהב להרגיש שהוא אוהב מישהו, אבל בתוך תוכו הוא לא באמת אוהב. הוא לא באמת אוהב את אשתו. ולכן פתאום הוא קם בבוקר מרגיש שנגמרה האהבה. זה היה תלוי במילוי צורך גופני או נפשי כלשהו. ברגע שהסתלק המילוי של הצורך הזה, נגמר. זאת אומרת, בן אדם נשאר אגואיסט. מה זה אגואיסט? רק דואג לעצמו, ואפילו כשהוא אוהב מישהו, הוא אוהב מי שהוא מקבל מזה בחזרה, תמורה. למשל, אדם קם בבוקר, הוא רוצה לאכול. למה הוא רוצה לאכול? כי יש לו הרגשה של רעב. יש לו הרגשה שהוא צריך למלות. הוא אוהב לאכול, כי שוב פעם, כי הוא ממלא את החוסר שקיים אצלו. והוא מרגיש אחרי זה בנוח. אותו דבר, בן אדם נמצא לבד. הוא מרגיש חסר, אז הוא מחפש אישה. אז ההרגשת חוסר הזאת שמתמלאת אצלו היא לא אהבה. אהבה אמיתית היא אהבה בעצם שאתה אוהב ללא דבר שיש בו תנאי. זה אומר שהאהבה שאתה אוהב את אשתך, אתה צריך לאהוב את אשתך, זה לא רק מכיוון שהיא מספקת לך את הצרכים שלך הגופניים, הנפשיים. זה מכיוון שעל פי התורה, האישה היא חלק ממך. הרי בן אדם אוהב את עצמו, כל בן אדם נורמלי, אוהב את עצמו בלי תנאים. כמה שהבן אדם עצמו, אפילו אם הוא לא יהיה נקי, הן מבחינה רוחנית, הן מבחינה גשמית, הוא יאהב את עצמו. האדם קרוב אצל עצמו, ככה חז"ל לימדו אותנו. אין לך משהו שהבן אדם אומר, לא בא לי על עצמי היום, לא בא לי. הוא אוהב את עצמו. ולמה? כי אני זה עצמי, ועצמי זה אני. אז אני אוהב את עצמי בכל מצב. ככה בן אדם צריך לאהוב את אשתו. ככה בן אדם צריך להאמין באמונה שלמה שהאישה היא חלק ממנו ברמה כזאת, שכמו שאתה אוהב את עצמך בכל מצב, באופן נורמלי, יש כאלה שיש להם שנאה עצמית, זה לא נורמלי. אבל גם אם אתה עשית טעות, אתה סולח לעצמך. גם אם אתה פישלת, גם אם אתה עשית משהו לא בסדר, אתה סולח לעצמך, אתה מעביר. יום-יומיים אתה נרגע, ואתה אוהב את עצמך בחזרה. ככה צריך שהאדם יאהב את אשתו. וזה נפסק להלכה. למה הרמב"ם צריך לפסוק הלכה? שהאדם צריך לאהוב את אשתו כגופו, ולכבד אותה יותר מגופו. מה זה כגופו? אוהב אותה.
מה זה כגופו? זה בדיוק ההסבר שאמרנו. אתה אוהב את עצמך בלי תנאים. אתה אוהב את עצמך גם אם אתה לא כישרוני, גם אם אתה לא הכי יפה בעולם, גם אם אתה עושה טעויות, אוהבה כגופו. עליתי פעם לאיזה מונית, והנהג משום התחיל לדבר כמובן על החרדים ועל התורה, והוא אין לו מה לדבר, רק על הדתיים, אלו ששומרי תורה ומצוות ועל התורה. שאלתי אותו, תגיד לי, אתה אוהב את אשתך? הוא אמר לי כן. אמרתי לו, היא יודעת את זה? הוא אומר לי, אני לא יודע. למה לא יודע? יש הרבה אנשים אוהבים את האישה, אבל לא מגלים לה את זה. זה סוד. היה פעם איזה בן אדם אחד, אחרי 20 שנה, אשתו אומרת לו, תגיד לי שאתה אוהב אותי. למה אתה לא אומר? אז הוא אמר לה, תראי, לפני 20 שנה הודעתי לך שאני אוהב אותך. אם זה ישתנה, אני אודיע. זה לא נכון. בן אדם חייב להגיד את זה. אז אמרתי לו, אותו נהג מונית, תראה, כל אישה שיודעת שבעלה שומר מצוות באמת, שיודע הלכות ולומד תורה, היא רגועה. הבעל מחויב לאהוב אותה, כגופו, בלי תנאים. והעבודה העצמית היא לגרום שהאהבה תהיה ללא תנאים.